כשאגדל, כתבה ריקי זקן. שואלים כל הזמן, מה ארצה להיות כשאגדל? ואיך אדע? אני עדיין קטן. אולי אהיה רופא, הבודק את הגרון ואת הפה. אולי אופה על השבצק ומכין עוגות ולחם. איך אדע? אני עדיין קטן. אולי אהיה גנן. זורע ועודר ומנקה לנו את כל העלים מן החצר. אולי מורה עם לוח וגיר. אולי זמר אשר לכם שיר. שואלים כל הזמן, מה ארצה להיות כשאגדל? ואיך אדע? אני עדיין קטן. יום יבוא, אגדל, אדע, אתן באהבה את התשובה.